שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראל נמצא אתכם בסרטון עדכון יומי, אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לייק ותמכו בערוץ, וכרגיל, נאחל הצלחה לכוחותינו, ושבו בנים ובנות לגבולם לחטופינו, החלמה לפצועים ותנחומים למשפחות השכולות. אני אעשה סרטון קצר, כי לדעתי, למרות שזה ביג ניוז, אני לא חושב שזה שווה יותר מדי תשומת לב, אבל ביקשתם, שהרבה שלחו לי את הכתבה הזאת, כמובן זה התפרסם בהמון המון מקומות בעולם, אחרי עשור ומיליארדים של דולרים של השקעה, חברת אפל קמפיוטר מבטלת את הפרויקט הרכב החשמלי שלה. בואו נתן לכם ציטוט אחד, whatever. אילן מאסק, שידוע בהזיותיו ובגאונותו, אמר משפט מחץ, prototypes are easy, manufacturing is hard. כלומר, ליצור אף טיפוס זה קל, לייצר אותו ייצור המוני זה קשה מאוד. אני, סתם כדי שתדעו, אני נוסע כל שנה לתערוכת הרכב בניו יורק סיטי. תערוכה עצומה וגדולה, ג'אבי סנטר, אם אתם מכירים. ואתה רואה שם כמויות עצומות של אף טיפוס, פרוטוטייפ, מכוניות ההזויות, היה פעם איזה רכב כמו טנק, עם שרשראות של טנק, זחל, ממש זחלם, אוקיי? וכל מיני דברים משונים למיניהם שאף פעם אתה לא תראה אותם יוצאים לשוק. עכשיו אני אתן לכם רק דוגמה אחת, לא משנה. ניסן ליף, יש הרבה בארץ שעושים במסביב. אם תראו את הפרוטוטייפ של ניסן ליף ותראו את הרכב שיצא, זה שני רכבים, אחד מהחלל החיצון ואחד מכדור הארץ. כלומר, לשבת במעבדה ולייצר, להרכיב רכב ולשים אותו באיזה אוטו שואו, that's fine. עכשיו למה אני אומר לכם את כל זה? בשנים האחרונות, עשור, 10 שנים, חברת אפל, שאני מת על אפל, אפל, יש לי אפל קמפיוטר, אייפון, אני אוהב את הקל, נגיש, איזי, you know, פשיסטי, I love it, הכל שלהם. Anyway, בדיוק כמו טסלה, אם אתה אוהב את זה, אתה אוהב את זה. והם חשבו שלייצר טלפונים ומחשבים, זה אותו דבר כמו לייצר רכבים. בחוסר בושה הזה, להגיד, אנחנו נלך ישר לרכבים אוטונומיים, ויש לנו אלפי קילומטרים של ניסיון, אלפי קילומטרים. הנה אחד, שאני קורא את הדוח הכספי הרבעוני של טסלה, יש גרף אחד שמעניין, מרתק אותי הכי הרבה, וזהו הגרף הזה. זה המיילים, הקילומטרים שטסלה, שיש לטסלה מידע על נסיעה ב-FSD, אוטופיילוט FSD. 800 מיליון מייל, לא קילומטר, מייל, אוקיי? 800 מיליון מייל, so far. אז זה פשוט כמות עצומה של דאטה שהיא אוספת כדי לנסות ולהגיע לרכב אוטונומי שעדיין לא הגיע אליו, והיא לא יודע אם תוכל להגיע אליו אי פעם. We shall see. אז החוצפה במרכאות של אפל, להגיד, אנחנו הולכים ישר לאוטונומי. Killing me, מה אתם צוחקים עלינו? עכשיו, נניח שהם זנחו את הרעיון הזה והלכו לרכב רגיל, רכב אפל מגניב ויפה. לא שחסר להם כסף, זה לא העניין של כסף, לא מנסה לעשות את זה. כלומר, האינטנסיביות וההשקעה והרצון להפסיד, היכולת, לא הרצון, אף אחד לא רוצה את זה, אבל היכולת להפסיד מיליארדים של דולרים בשנים הראשונות כדי להגיע ל... רווח כלשהו ולצורך שאנשים בכלל ירצו לקנות, זה לא אומר שאתה יצרת אותו, זה קנו אותו. תראו מה קורה לריוויאן בארצות הברית, אני מת על ריוויאן. הם מפסידים אלפי דולרים פר רכב. לוסיד, לא אלפי דולר, מאות, 350 אלף דולר פר רכב הם מפסידים. אם הם יפשטו רגל זה לא יהיה הפתעה בכלל. פורד, GM, רוב הרכבות הרכבים הגדולים מורידים את כמות הייצור של הרכבים החשמליים כי זה מאוד מאוד יקר. טסלה היא היחידה שיש לה רווח תפעולי, רווח שולי. אחרי טסלה הגיעה לפשיטת רגל, למצב שפשיטת רגל פעמיים על הקסקס ב-2008 וב-2018, אוקיי? המשבר הכלכלי הגדול והייצור ההמוני של טסלה מודל 3 שכמעט הוריד את החברה, הם הגיעו לחשבון בנק של אלפי דולרים, that's it. וכמעט הגיעו לסוף, בעור שיניהם הם יצאו. זה קשה חברה. חוץ מפורד וטסלה, כל החברות הרכב האמריקאיות פשטו רגל לפחות פעם אחת.
את GM ואת סטלנטיס, את קרייסלר, רק הממשלה הצילה אותם. אם לא, גם הם היו, הם פשוט הרגל, פשוט הצילו אותם, הלאימו אותם תחתי משמע. חברות רכב בסין פושטות רגל ימין ושמאל. כל יום, אתם אפילו לא שמעתם, נכון שלא שמעתם עליהם. וזה מאוד, כזה capital intensive, מה שנקרא. אתה צריך המון המון כסף, המון המון השקעה, כדי לעצור מייצור קטן לייצור המוני, זה דרך ארוכה. זה נראה קל, אבל זה מה זה לא קל. אז מייט רסט אין פיס, כמו שאומרים, זיכרונה לברכה, הרכב אפל שלא יצא ולא יצא לעולם, וטוב שכך. תתעסק במה שאתה טוב. שאני אתן לך סיפורון קטן ובזה סיימנו. שאני הולך למסעדה ואני רואה תפריט עצום שיש בו איזה 1,000 סוגים, אני אומר שתבוא נלך למקום אחר. אתה צריך להיות טוב בדבר אחד או שני דברים. Anyway, thank you. ניפגש בסרטון הבא.